נמצאת איתנו היום עורכת הפטנטים דוקטור אתי לוצאטור מקבוצת לוצאטור, שתדבר איתנו היום על פטנטים בתחום המזון. שלום וברכה. שלום לך. נראה שכל יום, כן. כל יום יש לנו מוצר חדש, אבל יש להבחין בין מוצר חדש לפטנט בתחום המזון. נכון. אז נושא המזון, לכאורה דבר טריוויאלי מהחיים היומיומיים של כולם. בעולם אפשר לחלק את האוכלוסייה פחות או יותר לשניים לגבי המזון. אוכלוסייה שרעבה ללחם, רעבה למזון, ואוכלוסייה ששבעה. אוכלוסייה שרעבה ללחם שתאכל כמעט כל מה שמשגת ידם, ואוכלוסייה השבעה שתבדוק את הנושא של המזון מכל ההיבטים. עכשיו בנושא של הפטנטים. הפטנטים נכנסו מאוד חזק לעולם שלנו ולעולם המזון. אני חייב לקטוע אותך דוגמה. הנה, אני... זאת אומרת, תקבל סנדוויץ' שרשום עליו פטנט? הייתה החלטה ב-90... איך ששמת את הסלמי בפנים? הייתה החלטה ב-92 של ה-FDA, הרשות הפדרלית האמריקאית, שאין הכרח לציין על המזון שזה מזון כתוצאה מהנדסה גנטית, שהמזון הזה עבר תהליך כזה. מכאן... לכאורה דברים שנראים לך יושבים על המדף, זן של עגבנייה מיוחדת, שיש לו צבע מיוחד, okay. גודל מיוחד, ואולי גם טעם מיוחד. על זה אפשר לרשום פטנט? בעצם הוא תוצאה של פיתוח טכנולוגיה ייחודית שהוגנה בפטנט. למשל על העגבניות הצהובות, הכתומות האלה, שיש צבע, פטנט? קרוב לוודאי, שחלק מהזנים המיוחדים החדשים שנראים על המדפים של מזון כזה או אחר, כמו למשל ירקות או פירות, הם תוצאה של פיתוח טכנולוגי שמוגן בפטנטים. אז אנחנו אבל ערים לכל פעם לזנים חדשים שמרכיבים בין סוג מסוים של פרי כזה לפרי אחר. נכון. אז למעשה כל הרכבה של מינים או סוגים שונים של פירות או ירקות, זה חשב בגדר של פטנט. קרוב לוודאי שהיא לא תוצאה אקראית מקרית שהטבע יצר אותה. לא, זה ברור שלא. אלא תוצאה של טכנולוגיה שפותחה, ובעצם אתה קיבלת איזשהו תוצר שהושקע בו מחשבה מראש. זאת אומרת, הושקעה מחשבה מראש לבוא ולהגיד, אני רוצה עגבנייה בצבע כזה, בעל גודל כזה, ועכשיו צריך לפתח איזה גנים יבואו יותר לידי ביטוי. תן לנו עוד דוגמאות, נניח חוץ מפיתוחים למשל, של פירות וירקות. למשל, בעולם של המזון, אז יש שני כיוונים. למשל, יש חומרי הדברה. חומרי הדברה יותר ידידותיים. אוקיי. זאת אומרת, כדי להימנע מתופעות הלוואי של חומרי הדברה אגרסיביים, פיתחו חומרי הדברה הרבה יותר ידידותיים, זו תוצאה של מחקר ופיתוח. אז מצד אחד, יש את חומרי הדברה כדי להגן על מה שקיים, מצד שני, יש הנדסה גנטית כדי לשפר ואולי גם להגדיל את התוצרת. אתה יכול פר שטח אדמה, פר דונם, להגדיל תוצרת הרבה יותר גדולה בהנדסה גנטית. כן. אני מחכה ליום שאפשר להיות, לרשום פטנטים על אנשים. אני רוצה לרשום פטנט על רן. כל תוכנית אומר את זה בסוף. זה לא רחוק. אני ארשום. אומרים לך, אומרים לך את זה ככה, כל תוכנית, תוכנית. בסוף לא יהיה לך ברירה אלא לעשות את זה, אבל השאלה מתי... זה נושא בפני עצמו שכדאי להתייחס אליו, זה נושא מאוד כבד. דוקטור לוצאטו, אני מה זה מודה לך, תדעי לך שאני מופתע, זה ממש מעניין, רישום פטנטים על מזון, אנחנו עוד נדבר. זה מהחיים היומיומיים. תודה רבה לך. הפסקה קצרה.